איתו! איך? איתו! השגתי לך קמפיין פרסומי. עכשיו? במלחמה אבא הכי פורח. נו, מה הקטש הפעם? למה קאץ'? למה להיות כל כך נגטיבי? אין קאץ'. הם אפילו משלמים. לי? זה קמפיין פרסומי, תקשיב טוב. אנחנו נוסעים לפלמחים, מצלמים אותך עם בגדי ים, ואז בקריה עם בגדים היפסרים, ואז בעיר הבה"דים עם שרוואלים. של מי הקמפיין הזה? זה של חברים שלי, פרסים. זה מהאיראנים? לא תוריד ווליום, לא איראנים, אני אומר לך, פרסים. תגיד, אתה דפוק, זה ריגול. יכניסו אותנו לכלא על זה. ריגול. והצ'יפ קורונה שתקוע לך במוח, זה לא ריגול? מה עם הקונספירציות שלך עכשיו? מה זה קשור? זה לא קונספירציות. אפילו אובמה אמר, יש חייזרים. ויש שיבוטים. בני גנץ הוא שיבוט. המקורי היה לו המון כריזמה, היו לו 37 מנדטים. אבא, בחייאת, מה? אתה חושב שאתה הבן שלי? תראה איך אתה גבוה. זה לא הגיוני. אבא, בחייאת, די. ואם מייקרוסופט תשמעו מה אני מספר לך פה עכשיו, הם יחסלו אותי במקום. ולא טיל? מה? טיל! זה טיל! אבא! אבא, לא! אני הולך אבא לא! אבא! איפה אני, בגן עדן? כן, ברוך הבא בני. אלוהים, אני יכול לשאול אותך שאלה? בטח. ב7 באוקטובר הייתה בגידה מבפנים? לא. זה מגיע אפילו יותר גבוה ממה שחשבתי.